שלום לכם. בספר המרתק שלה, ליסה פלדמן בארט, מספרת לנו סיפור על הבת שלה, הקטנה, בת 3, שעומדת בתור בסופרמרקט, וקצת לפניהם בתור יש מישהו עם שיער עם רסטות ארוכות, והילדה מסתכלת עליו. עכשיו הילדה הזאת בעבר שלה מכירה 3 אנשים עם רסטות. היא מכירה את הדוד שלה האהוב קווין, שהיא מאוד מאוד אוהבת אותו, היא מכירה אישה שחורה שיש לה רסטות, והיא מכירה, או לא, סליחה, היא מכירה גבר שחור שיש לו רסטות, והיא מכירה גם עוד אישה אחת לבנה שיש לה רסטות. אז היא מסתכלת, וזה ברור שזה לא הגבר השחור וזה לא האישה השחורה, אז זה די ברור לה שזה קווין הדוד שלה. והיא רצה עליו במהירות ומחבקת לו את הרגל בשמחה, לגלות לתדהמתה הרבה שזה לא דוד של קווין. אז מה קרה בעצם בתוך הראש של הילדה הזאת? קרה מה שקורה כל הזמן בראש שלנו, הראש שלנו יוצר ניבויים, וליסה פלדמן בארט אומרת לנו שבעצם אצל ילדים קטנים יש יחסית קליטה יותר גדולה של דברים מהחושים, ונגיד תינוק נולד אין לו ניבויים, כי אין לו עבר בשביל לנבא כלום, אז הוא רק קולט אינפורמציה כל הזמן, קולט מהחושים, רק החושים שלו עובדים, אבל מכיוון שאין לו ניבויים, אז הוא לא יודע לעשות, הוא לא יכול לעשות דברים טוב, הוא לא יכול לדעת לעשות שום דבר, כי הוא לא יודע איך עושים אותו. צריך את הניבויים האלה בשביל לדעת לעשות. זאת אומרת, נגיד, כדור נזרק לעברך. אם לא היה לך ניבוי קודם של איך תופסים כדור, וגם איך נכון לזרוק אותו, ומה עובד בשביל לזרוק אותו טוב חזרה, אז כדורים היו בום, פשוט פוגעים לך בראש, כל כדור. זאת אומרת, בעצם, אם אנחנו היינו רק חיות, או אנשים, קולטים אינפורמציה בלי שהמוח שלנו מגיב עם ניבויים מוקדמים שלה, לא היינו לומדים שום דבר חדש, לא היינו יודעים לעשות שום דבר, ופשוט החיים כל הזמן היו מפתיעים אותנו. בעצם נגיד בשביל לתפוס את הכדור הזה, מה שאני צריך לעשות זה לדעת כבר איך כדורים עפים מכל מיני כיוונים, לדעת איפה הם עלולים לפגוע, לדעת מה צריך לעשות עם הידיים בשביל לתפוס את הכדור או לזוז ממנו, להימנע ממנו. יש מלא דברים, אני צריך די הרבה ניסיון בשביל לתפוס כדור. כלומר, ואז המוח שלי בעצם מנבא מה הולך לקרות ואיך להתנהג מול הדבר הזה. ובעצם מה שאותה ליסה פלדמן בארט אומרת לנו זה שהמוח של בן אדם מבוגר רוב הזמן כמעט רק מנבא. זאת אומרת, הוא מקבל טיפה אינפורמציה מבחוץ, רק טיפה אינפורמציה מבחוץ, ורוב הזמן הוא עוסק בניבויים. וזה טוב, כי ככה זה עובד הדבר הזה. כלומר, אנחנו חייבים את הניבויים האלה בשביל לפעול טוב בעולם הזה. אנחנו לא רוצים לחיות רק בהווה, אנחנו רוצים לחיות בתוך ניבויים. ככה היא טוענת. עכשיו, בוא נסתכל על זוגות. נגיד יש לנו פה זוג, והאישה אומרת לגבר, צריך לדבר, בוא נדבר. הוא אומר לה, על מה? והאופן שהיא אומרת בוא נדבר הוא כזה, יש בו איזו תובנות כזאת, הגיע הזמן כבר לדבר, אתה שנים כבר מתעלם ממני ולא מדבר איתי, והוא על מה היא כבר רוצה לדבר איתי, מה היא רוצה לעשות לי, מה היא רוצה לנזוף בי, מה היא רוצה לעשות לי. אז ברגע ששני בני זוג נמצאים בתוך סיטואציה כזאת, כל סיטואציה בין בני זוג ובטח קונפליקט בין בני זוג, שניהם מביאים מערכות של ניבויים לתוך המפגש. עכשיו חשוב לזכור ולהבין שהניבויים האלה כוללים את הרגש. כלומר, רגש הוא חלק ממערכת הניבוי, זה נורא מעניין. נגיד, הרגע הזה שהילדה הזאת, הבת של בארט, רצה אל קווין הדוד שלה, אל מי שהיא חושבת שהוא קווין הדוד שלה, יש לה בראש את כל העבר וההיסטוריה של המפגשים איתו, וכמה כיף איתו, וכמה נהדר איתו, וכמה משמח להיות איתו. אז כשהיא רצה אליו היא כבר מלאת שמחה. שימו לב, היא מלאת שמחה, השמחה שממלאת אותה לא קשורה אליו, כי זה לא קווין בכלל, היא קשורה לעבר שלה עם קווין. כלומר, המוח שלה מתחיל לשמוח ומפיק את הרגש לא מתוך הסיטואציה, אלא מתוך הניבוי, שקשור כמובן לעבר ולחוויות העבר. אז גם כשבני זוג רבים אחד עם השני, מה שקורה אצלהם זה לא שהם מגיבים לסיטואציה, למרות שככה זה מרגיש. גם הילדה הזאת מרגישה שהיא מגיבה לסיטואציה, לקווין הזה, שהוא לא קווין. כשאנחנו בני הזוג, כשהאישה במקרה הזה לוחצת על הגבר שלו שצריך לדבר, למה היא מגיבה? היא מגיבה לזה שכבר מלא זמן הוא
בתפיסה שלה מתעלם ממנה, הולך ממנה, היא גם חושבת שגם הפעם הוא ילך ממנה. ולמה הגבר מגיב? לכל פעמים שאשתו נורא נורא כעסה עליו, וזעמה עליו, ואמרה לו שהוא לא בסדר, והיה לו מלא מלא טענות כלפיו. והוא היה מבוהל ממנו, הוא צריך כל הזמן להיזהר ולהסתיר ולמצוא דרכים לסדר את זה בסדר. אז שניהם בעצם, אז הרגש שלה כולל בתוכו גם את הרגש של הוא הולך להתעלם ממני, הוא לא הולך להיות שם בשבילי, אני צריכה להפעיל הרבה יותר כעס, הדבר היחידי שעובד עם הגבר הזה זה לזעום עליו, זה לתבוע את זה ממנו, זה להשתלט עליו, אחרת הוא נעלם. הרגש שעולה אצל הגבר זה אני מבוהל, אני מפוחד, אני צריך להסתתר, אני צריך לעשות הכל כדי להזכר לך מה עשיתי, עשיתי משהו לא בסדר, על מה היא רוצה לדבר איתי? היה משהו שעשיתי לא בסדר? הוא צריך בעצם עכשיו לשחזר את כל הדברים האלה באיזה בהלה ובאיזה חרדה. הרגשות האלה ששניהם מרגישים אינם רגשות שקשורים לסיטואציה, הם רגשות שבאים עוד לפני הסיטואציה, הם באים מהניבוי של הסיטואציה. עכשיו זה מה אני מסתכל על זה, כלומר לחשוב על רגשות כחלק ממערכת הניבוי. האם הרגשות שלנו, הרגשות האלה הרי מרגישים כאילו הם באים ישר מהאירוע, נכון? הוא מסתכל על אשתו וברור לו שהיא מפעילה אצלו את החרדה, וכשהיא מסתכלת עליו ברור לה שהוא מפעיל אצלה את החרדת נטישה וגם את הזעם עליו, זה בגללו, זה קשור אליו. לא, זה לא קשור אליו וזה לא קשור אליה, זה קשור אל המערכת ניבויים שלנו, שהרגש בעצם מופיע לפני, אפשר לומר בלי קשר לאירוע, כמו שאצל הילדה מופיע השמחה בלי קשר לזה שזה בכלל לא קווין, אז היא כבר מרגישה שמחה. גם אנחנו מרגישים רגשות בלי קשר לאירוע, אנחנו מרגישים רגשות בגלל הניבוי שלנו. אז למה זה חשוב הדבר הזה? למה חשוב להבין את זה ככה? חשוב להבין את זה בגלל שבעצם כשאנחנו קולטים את זה אנחנו מבינים שאנחנו מצפים לרוב שהשני יעשה משהו, שהוא ישתנה. הגבר מצפה שאשתו לא תשגע לו את השכל עם אנחנו צריכים לדבר ותדבר את זה בצורה אחרת, או לא תבוא תורנית, והאישה מצפה שהגבר יהיה מוכן להקשיב לה וישמע ולא יברח ישר. אז אנחנו מפעילים לחץ על הבן אדם השני כדי שיעשה את מה שאנחנו רוצים, אבל ככל שהיא מפעילה עליו יותר לחץ שהוא לא יברח מהסיטואציה, כך הוא יותר בורח מהסיטואציה. כלומר הניבוי שלה בעצם מגשים את עצמו, נבואה שמגשימה את עצמה, וככל שהוא יותר עסוק בלברוח ממנה ולתרץ תירוצים ולמצוא ולהגיד לה אחר כך נדבר על זה, או לנסות לקצר את השיחה כמה שיותר, ככה היא יותר נעשית תובנית כי היא מרגישה שאין לה פרטנר. אז גם אצלו מערכת הניבוי בעצם יוצרת בדיוק את הרגשות שהוא רוצה, בדיוק את הסיטואציה שהוא רוצה, עם הרגשות שהוא מכיר כל כך טוב. אז עם מה אנחנו צריכים בעצם לטפל? האם אנחנו צריכים לטפל ביחסים שלנו? האם אנחנו צריכים לשנות את בן הזוג שלנו? או שאנחנו צריכים לשנות את מערכת הניבוי שלנו? כלומר לראות שמערכת הניבוי שלנו מובילה לא למקום שאנחנו רוצים מלא פעמים. אז אני רוצה להזמין אתכם, צופים יקרים וצופות, לשבת בשקט קצת ולהסתכל על סיטואציות רגילות לא נעימות בחיים שלכם, ולראות מה אתם מדברים שיקרה שם. ואז לשאול את עצמכם, האם זה הניבוי היחידי שיכול להיות פה? האם הניבוי הזה מועיל לי? מה הניבוי הזה יוצר? איזה התנהגויות נשלפות ממני כתוצאה מהניבוי הזה? איך האחר מגיב לניבוי הזה, להתנהגויות האלה שלי? האם הוא מגיב כמו שרציתי או כמו שדיבתי? האם הניבויים שלנו מביאים לנו תועלת?